אנחנו קופצים רגע לדרום למתן צורי. מתן, בוקר טוב. בוקר טוב, עדילה, בוקר טוב לכם באולפן. מה קורה אצלכם שם? כן, אז מה שקורה באמת זה מספר אולי את הסיפור הגדול שמתרחש בימים האחרונים, באמת זה האי הבהירות למה שקורה וההנחיות. אתם רואים מאחורי, אנחנו נמצאים כאן בסדרות, באחד ממתחמי הקניות הגדולים בצפון הנגב ובכניסה לסדרות, מול שבע. יש פה הרבה מאוד חנויות, ומהבוקר אנחנו נמצאים... אבל יש מלא מכוניות אצלכם, מתן. שעה. יש מלא מכוניות, מלא מכוניות. אתה רואה מאחוריי... אתה רואה מאחוריי, אנשים מגיעים לקניות, נכנסים לתוך החנות פה למוצרי כלי בית. אין פה שאלה בכלל, יש כאן יותר מ-30 ו-40 אנשים שכבר נכנסו הבוקר הזה כשפתחו את הדלתות. אז המתחם מתמלא מאחורינו כאן גם סופר גדול, שאנשים עדיין באים וקונים חנויות נעליים, סופר פארם, בתי קפה. למעשה יש איזושהי תחושה, אווירת חג, שאנשים מגיעים ובאמת אין להם מה לעשות בבית, אז הם פשוט קונים. הנה, הצלם שלנו, רואי דן, מפנה את המצלמה לחנייה, היא בכל רגע הולכת ומתמלאת, וזה בעצם מראה את הנקודה הבעייתית. מצד אחד אומרים לאנשים... אבל מתן, זה נראה כמו יום רגיל לגמרי, תסתכל, אנחנו מצלמים עכשיו את החניון הזה, זה מטורף, יום, זה כאילו כל יום, הדרום מגיע לקנות. יום רגיל לחלוטין, יום רגיל לחלוטין, אם אנחנו נעבור כאן בתוך החנויות, אנחנו נראה שיש יותר מ10 אנשים צמודים, עומדים בתור, באמת, אבל אני, כמובן, קשה מאוד, עטילה, להאשים את האזרחים, באמת. ההנחיות הן יחסית ברורות, אבל לגבי העסקים ולגבי מתחמי הקניות, ישנה בעיה באמת כיצד לנהוג. אנשים נמצאים בבית עם הילדים, אין מערכת חינוך, הכל משותק, וצריך בכל זאת לקנות, לעשות איזשהו משהו, ובגלל שמתחמי הקניות פתוחים, ולמעשה עולם כמנהגו נוהג, אז אנשים גם יוצאים וקונים, וזה באמת, ראינו גם את התמונות אתמול מתל אביב, כן, ומחופי הארץ, אני בטוח שגם היום בדיוק אותו דבר. ישנה בעיה בסיפור הזה, יש חוסר בהירות לגמרי בנושא הזה, אז כן. אנחנו נמצאים כאן בסדרות. אז בקיצור, מתן, רצינו להדביק את זה לתל אביבים שהם חסרי אחריות, מתבייש שגם בדרום לא בדיוק מה... שוס גדול. גם בדרום, שאפילו מתורגלים לסיטואציות הביטחוניות ויודעים כיצד לנהוג במצבים קיצוניים, גם פה החיים הם נשכים כרגיל, אנשים בבית, אנשים בקניות, הכל מתנהל כרגיל. תודה, מתן צורי.